טוב, עד כאן בעניין הזה. עכשיו, ציון מקנזי מהישרדות סיפר לנו במהלך העונה על הגלריה שהקים, אלא ששריפה שפרצה במקום חרבה אותו לגמרי, וזו כבר הפעם השנייה שזה קורה לו. אהלן. שנה וקצת שהמקום הזה היה הממלכה שלי. מה שבניתי פה והשקעתי במקום הזה. אתמול בלילה פרצה פה שריפה. לא נשאר זכר בשום דבר ממה שהיה זיזי גלרי. זה המצב, פעם שנייה בשנה וחצי. כן, עכשיו הוא מצטרף אלינו. ציון, שלום. אז אנחנו רואים את הבאסה הזאת מאחוריך, לא נעים בכלל. בוא ספר לנו מה בדיוק קרה. אוקיי, אז כמו שכבר לא מעט אנשים יודעים, בעצם לפני שנה וחצי אחרי דלקה שפרצה בעקבות קצר חשמלי, נאלצתי לעזוב את המקום, להתפנות. חיפשתי מקום טוב באזור התעשייה בכפר סבא, מצאתי האנגר, נכנסתי לכאן, שכרתי את הנכס. השקעתי הון תועפות במקום הזה. העסק מספיק לעבוד 11 חודשים. עשינו כאן סדנאות לשורדים, למשפחות שכולות, לחיילי מילואים שבאו ועשו כאן המון תרפיה באומנות. כל האומנות שלי הייתה כאן. אוספים של 7 שנים אחורה של אומנות, עבודות עם המון סנטימנטים. וזהו, פרצה שריפה בשעה 1:30 בלילה. אין לנו עדיין דוח כיבוי אש, אין ממצאים ראשוניים, לא יודעים מאיפה זה פרץ, מהחצר שלי, מהחצר של העסק שלידי. וזו בעצם הגלריה שאנחנו זכינו לצלם בתוכה, נכון? זו הגלריה שזכינו בדיוק אחרי שסיימנו את הישרדות. הרעיון שהיה עם שלוי הבן שלי זה אחרי שסיימנו להקים את הגלריה, הייתה חדשה לגמרי. היום לציון יש גלריה לאומנות שהפכה להיות התרפיה שלו. אני חושב שזה שאנחנו נמצאים פה ברגע הזה, אנחנו פה בתוך העסק החדש, אני חושב שזה אומר הכל. זה החלום שלי, לקדם אותך בחיים. וזהו, ואם אנחנו פה עשיתי את שלי ללא ספק. כן, וזהו, כל העסק נשרף. לצערי הרב, העסק היה ללא ביטוח. נפל שם איזה משהו, איזה מסמך שהיה חסר בין הכיסאות, וזה נזק רציני מאוד. שום דבר לא הפיל אותי עד היום, שום דבר לא יפיל אותי. כן, אני בימים האחרונים עטוף בהמון אהבה של חברים קרובים, שמכירים את העשייה שלי ואת הנתינה שלי, שהחליטו להקים דף גיוס המונים. עמוד הגיבבק, עוזרים לציון מקנזי של החברים, נמצא גם בביו שלנו באינסטגרם, גם בזיזי גלרי, גם אצלי בפרטי. עושים את המקסימום לגייס את הכספים בשביל שנצא מהדבר הזה. ואני מניח שהסנטימנטים וכל הסיפורים שיש שם, אתה יודע איך מתמודדים עם הדבר הזה, עם האובדן של כל זה? שמע, בסוף זה רצונו. לקראת סוף שנה, אלוהים ניקה שולחן ואומר לי, נו הילד, לך לך. אתה צריך להתפתח בתחום השני שאתה מתעסק בו, שזה החלמה, שיקום, תמיכה בפוסט-טראומטיים. זה מה שאתה צריך לעשות. אז רגע, אתה לא פותח עוד גלריה? זה מה שאתה אומר בעצם? אני לא רוצה לצאת בהצהרות. יכול להיות הכל, אבל צריך בשביל הדבר הזה כסף, ולא מעט. זה עסק לא זול. עבודה עם החומר הזה הייתה מאוד כיפית, אבל עבודה עם חומר אנושי, הדבר החשוב ביותר. בכל אופן עבורי, בדרך החיים שלי. ואני כן מנסה לפתח דברים אחרים, ומפתח. עדיין מתעסק בעשייה היומיומית שלי עם הנובה, ושאר הדברים שאני עושה. זהו, אנחנו נראה מה יוליד יום. ציון, מה שלא יהיה, המון המון בהצלחה, ומבאס נורא שנאלצת לעבור את זה, מקווה שתקום, תתרומם, תמשיך הלאה. אוהבים אתכם. אתה יודע איך לעשות את זה. זהו, אנחנו סיימנו.